אני אדם, וזאת גל. אנחנו התחתנו בסקויה לפני שבוע בערך, בסוף אוקטובר. היא לא זוכרת! וטל היה הדידי שלנו, הוא פשוט הבן אדם הכי מדהים בערך שיצא לי להכיר בכל ההקשר של ההכנות לחתונה. זה נכון, זה נכון. כבר מהפגישה הראשונה היה לנו פשוט חיבור מדהים איתו, גם בזרימה, גם הוא ממש הבין את הראש שלנו ולמה אנחנו מכוונים, ובחתונה הוא פשוט לקח אותנו הלאה. עשינו חופה והיה מדהים, ואז הוא לקח את כל האנרגיות של החופה לריקודים, ורצינו לסיים בשעה 2, אבל הוא לא הסכים לרדת, אז המשכנו עד 3, ופשוט היה מדהים. הוא פשוט נתן לנו להרגיש שהמוזיקה מחוברת אלינו תו אחרי תו, כמו מתי קסמים. אני פשוט צריך להיות אמן. מדהים אתה. נכון. הוא ידע לקרוא פשוט הקהל שלנו ותאים את עצמו גם אליהם, גם אלינו. זה פשוט היה החיבור הכי טוב שהיה יכול להיות. אנחנו ממליצים בחום ואנחנו נשמח להיות המארגנים שלו. זהו.